מה קורה חבר'ה? טוב, אנחנו פה בסרטון חדש, טוב, קוראים לזה היטבול, ואני פה נגד דביר. טוב, אז דביר תאמר, מה קורה? מה קורה? אוקיי, אז אנחנו נעשה קרבות, והמפסיד יעשה אתגר. אנחנו נוציא מהכובע שהכנו פתק, הכנו כובע עם המון פתקים, המפסיד יוציא פתק ויהיה לו אתגר לעשות. סבבה, הנה. רק שנייה, אני אערבב את הפתקים. תזמין. נעשה את זה על הפצצה. תעשה כדור פצצה. לא כדור פצצה, פיירבול. יאללה, פיירבול. טוב, סבבה, יאללה. טוב, הנה, אנחנו פה מתחילים. מעניין מאוד נגד מי אני אהיה. וואו, זר. רגע, יש לי פה בעיה בפלאפון. נראה לי אין לי אינטרנט. אוי, לא, אני צריך לקנות. טוב, קניתי ענק ובלתי נראה. וואו, רגע, יש לי פה בעיה. נחזור אחד שיפתור לי הבעיה. טוב, לא משנה, אין. זה היה. טוב, יאללה, אין. לא, יש לי עכשיו 2 כוחות. לא נורא. מה היית מעדיף לקנות? שיט, נו, תתחיל כבר. הייתי מעדיף לקנות. גם אני קניתי. וקניתי ופספסתי את הדבר הכי חשוב, הענק. אני עומד לעשות לך ענק בלתי נראה. ענק בלתי נראה זה לא... אני עדיין מרגיש אותך ואני יכול עדיין לחטוף לך. מה זה אכפת לי? אני ענקי. ואני בלתי נראה. אתה לא יכול לראות אותי. אם חשבתם שזה קשה בבלתי נראה, קשה בענק, אז תחשבו מה זה ביחד. בום. איזה בעיטה יפה, באמת. סופר שוט. צריך לקרוא לזה ככה, סופר שוט. נעשה אתגר הסופר שוט. ככה נקרא לסרטון. אוקיי, אתה עומד לחטוף משהו יפה. אוקיי, ככה ביקשת? ככה תקבל. בום, ענק, בלתי נראה. אוקיי, אני משחק לבד. בום, עכשיו אני לא משחק. רואה שהשופט בא והקפיא אותי? כן, גם אותי פעם אחת הקפיא שופט. השופט הזה מעצבן. כל השופטים מעצבנים. השופט, יאללה הביתה. לא משנה, עזבו. הביתה. גול הזהב. הערכת זמן. כלום, מי שעכשיו מכניס מנצח. ומי ש... לא, למה דווקא ליבי? זה דווקא באוויר. טוב. די, יש. תוכל, אתה אמור לעשות את האתגר. סבבה, הנה, אז אני אעשה פה את האתגר, והנה, יאללה. טוב, נחזור לכם כשאנחנו נהיה באתגר. אתה יודע מה נעשה פה? הנה, זה הקורה. אז אנחנו חזרנו לכם, והיום, ועכשיו, אנחנו נעשה את האתגר. אני יוצא מעיניים כמו שאתם רואים, ולוקח פתק. אוי, נפל לך פתק. טוב, אני אראה לך. אתה הפסדת. בסדר. בוא נראה מה כתוב. נספר בדיחה שחייבת להצחיק את החבר. וואו, אני לא מספר בדיחות כאלה טוב. כך. טוב, רגע, נראה פתק. ואם אתה לא מצליח, חייבים לעשות עוד בדיחה. אתה חייב להוציא עוד פתק. טוב, זו בדיחה שקרה לי לפני היום. זה קרה לי היום שכתבנו את הפתקים. טוב, אני כתבתי אתגר שצריכים לקפוץ 3 דקות בלי הפסקה. דביר כתב 3 דקות בלי הפסקה. אתה כתבת בלי הפסקה. הוא כתב לקפוץ 3 דקות, ואני הוספתי בלי הפסקה. אחר כך, בסרטון הקודם שלא הצלחנו ועשינו את זה, כזה, אני קפצתי, כזה, דביר, אני שונא אותך, אני סובל גם אותי, מיוחד אותי. מצטער, אבל קשה להצחיק אותי. איזה רוב. אוקיי, אני יוצא מעיניים. תראו אותי, אני יוצא מעיניים, מוציא פתק. פוטקה. די, עוד פעם.
לקפוץ 3 דקות מבלי הפסקה. בוא נקטין את זה 2 דקות. יאללה, מוותרים לו, כי זה הפתק השני שלו, אז נוותר לו. רק שנייה, אני אפעיל את הטיימר. הפלאפון שלך? נכון. טוב, אנחנו ניקח את הפלאפון שלי, נשים את הטיימר, אז... נחזור אליכם. כן. טוב, הנה, שקל, הנה, אנחנו עושים... 2 דקות. טוב, אפילו שרשמנו 3, אבל יאללה. טוב, בוא. רגע, אני צריך להתאמן, לעשות מתיחות לרגל, לרגליים. כי זה הרגל מיוחד הכואבת שלי. ואני, אנוח לי. טוב, יאללה. בוא נתחיל. והתחלנו. כבר אל תחשוב שאני לא מסתכל עליך כי אני מסתיר ומראה את הטיימר. אני רואה אותך. אוקיי. תראה לי כמה זמן. הזמן הוא 1:40. יש לך כבר? לא. סי. כמה זמן? סובל אותי ולא סובל אותך. 1:15. אני זוכר שמישהו כתב מבלי הפסקה. זה ההפך מלעשות הפסקה. עוד דקה, יופי, יש לך עוד דקה. אתה רואה בר? עוד דקה. יופי. אבל כאן דולק או לא? לא. למה הוא פתוח? או. יש לו בעיה, תראה. לא, זה תמיד ככה. תמיד. עוד כמה זמן, דביר? עוד 30 שניות. חצי דקה. סליחה שאבא שלי הפריע, אבל לפעמים צריך ללמוד שהוא תמיד מפריע. עוד 20 שניות. בר, בלי הפסקה. מבלי הפסקה. ציטוט של איזה מישהו. מבלי הפסקה, אני עומד לחפור על זה כל יום בבית ספר שנגמר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. לילה טוב בר. לא, זה לא עומד להיות לילה. כי עכשיו אולי הסרטון שלנו בר מתאפק לא לבכות. לא הצלח. בוא נעשה עוד אתגר. טוב, אחרי שקפצתי 3 דקות, 2 דקות, דביר ויתר לי. טוב, יאללה, אז אנחנו שוב עושים את זה. אחר כך עושים עוד אתגר, ואחר כך שולחים. תראה? בסדר, חכו רגע, אנחנו נחכה שדביר יפעיל את זה, וזה אדם לא אומר שדביר נכנס. יש לי... אוקיי, נכנסתי, אתה יכול להתחיל להזמין. רגע, אבל זה לא אומר לי. זה עדיין לא אומר לי שדביר... כי זה טוען. הנה. והנה אנחנו עושים על הפיירבול תזמין. מזמין. וואו. מזמין. טוב, בוא נראה. טוב, יש לי דביר טיפה בעיה. אנחנו נחזור אליכם שהבעיה התפטר. טוב, חזרנו לכם ואני עכשיו הולך להזמין את דביר. אותי. יאללה. אותה לא. אוי, חכה. אוי לא. אוי לא. אולי אתה תזמין אותי? יש לי בעיה עם הדברים האלה, אבל סבבה. על הפיירבול. לא, אני לא יכול, אמרתי לך. טוב, הפעם נעשה את זה על בומב, לא בא לי פיירבול. לא בומב. בוא נעשה על ארנה. לא, אני לא סובל ארנה. עכשיו גם לי יש בעיה. טוב, נחזור לכם שיפתר לי הבעיה. שנפתור את הבעיה. טוב, הנה, אנחנו עשינו על בומב ולא על פיירבול. וזהו, זה יהיה האתגר האחרון, וזהו. ונעצור את הסרטון. יאללה. אוקיי, אז אני אבחר את זה, את
זה, אפילו שאני לא יודע מה זה. וזה, יאללה. יאללה. אני אומר את זה כי אני לא רוצה שבר ידע, אבל... אני גם קצת מצליח. לך אין אינטרנט. מה? זה לא זז לי לאן שאני רוצה. אין לך אינטרנט. מה זה? 2, 1, יש. 4, 3, 2, 1. משהו קרה, כי לדביר אין אינטרנט, אז זה יצא כאילו, זה אומר... לי יש אינטרנט. פשוט אומר חובר לאינטרנט של הבית שלי. טוב, נחזור אליכם וזהו. טוב. יאללה, הנה, אז הנה שלחתי לדביר. למה זה לא נותן? לא, זה משחק... למה זה חייב להיות משחק תמיד מעצבן? למה? כי זה אונליין. הנה. רגע. לא יודע, הנה. אולי אתה תשלח, איך תדע. אני אומר שיש לי בעיה, אתה לא קולט. תעשי משחק רגיל. ארינה? לא. משחק רגיל? כן. הנה, הזמנת אותי. אוי, הזמן באמת. יאללה. אני כבר, זה אצלי כבר מוכן. יאללה, עכשיו אני הולכת כזה לקרוא אותך פעם. טוב, לא משנה. אתה אומר את זה בשני שניות הראשונות של המשחק שמתי גול. ואתה ב3 שניות שאחרי זה. 3 ל2. שנייה אחת. זה היה ניתם. אז אתה הכנסת ב2 שניות האחרונות, לא שני. ראשונות, איך אחרונות? השניות, כן. מה יש לך? השניות הראשונות. אתה כאילו אף פעם לא מקשיב בשיעורי לשון. אני עכשיו תיקנתי אותך מ2 ל2. אז בוא... סליחה, רגע, לא משנה. לפחות אני מנצח ואחר כך אתה תעשה את ה... טוב, יאללה. סליחה, אבל אתה... לא! פעם הבאה אני לא הבאתי לך עם הדקות. ככה אתה מתייחס אל חבר לא. שלך. מלא. מה? אני לא רוצה לעשות שוב אתגר. אתה אמרת לי להכניס את זה שוב. כאילו לא פחדת. אתה היית עייף אחרי 2 דקות, נכון? יאללה. הפעם נצח, אני אומר. אנחנו מבינים איך הוא בכה. לא בכיתי. בסרטון הוא בכה. זה היה לצחוק, אתה לא מבין צחוקים. אתה לא מאמין שעשית לי את זה. מה עשיתי לך? עשית לי את זה הפוך. לא משנה, עכשיו... נכון, עשית לי כוח? אני לא הבנתי אפילו מה זה. עכשיו לי שוער, והשער שלך גדול. כן, ככה סכן מה אני אעשה לך עכשיו. לא. אוי, מלא. היא מלא. אוי, לא. מי ינתח? לא, אני לא רוצה לעשות משימה. זוז לי פה. בוא נראה אותך. בוא נראה אותך, בעיטות שלי קטנות אבל חזקות. יש, יאללה, תוכל לעשות משימה דביר, תוכל. יאללה. מה באמת? אבל נחזור לכם למשימה. חזרנו לכם בדביר הפעם יעשה את זה, סתכלו, אני עוצם עיניים ונראה מה יצא. רוצה לקפוץ, רגע זה היה כבר, אופס. זה היה כמה פעמים. טוב, הנה, לא למצמץ 30 שניות. למה כתבתי את הפאקינג אתגר הזה? טוב, יאללה. אוקיי, צלם אותי. אני אומר לך אם נכשלת... אתה סופר 30 שניות. רגע, אז בואו נעשה את הטיימר. נחזור לכם שאנחנו נשים את הטיימר. הנה, סתכלו. הנה. 30 שניות. ותביא, אני אעשה את זה. הנה. התחלת להתחיל? והתחלתי. רגע, התחלתי. אתה נראה מצחיק. אוי, הייתי נותן לך טיפ, אבל לא רוצה שתצליח את זה. יופי, אני שורד ויורדות לי דמעות. מה יש לך 12 שניות? אני מצמצת, ראיתי, אבל סבבה, יאללה. אני לא. כמה זמן? שנייה. והנה הוא הצליח. יורדות לי דמעות. בסדר. מה אמרת?
כלום. טוב, יאללה, הנה. טוב, הנה, וזהו, אנחנו... העיניים. טוב, ככה, זהו, כאן סיימנו את הסרטון, וזהו, ביי.